אני רוצה להזמין אתכם, הורים וילדים, להצטרף אליי למסע מדהים. אפריקה, כמו שמעולם לא ראיתם, מגיעה לקולנוע. עולם נפלא, עכשיו בקולנוע, בתלת מימד מרהיב. מתי בפעם האחרונה גיליתם עולם חדש בפעם הראשונה? אפריקה. יבשת של אש בוערת. חולות אין סופיים. אוקיינוסים מחושפים. פסגות קפואות. יש בה הכל, ויותר ממה שדמיינתם. אז תביאו בגד ים. ואולי גם חטיף קטן. כאן גידי גוב. הצטרפו אליי לטיול של פעם בחיים בתלת ממד מרהיב. עולם נפלא. בקרוב בבתי הקולנוע.